אני מבקש ממכם שתיקחו דבר אחד לחיים. שאם היה לכם שיעור תורה מר, תזכרו שהוא ימתיק לך את החיים. אבל אם היה לך שיעור מתוק, הוא ימרר לך את החיים. אומרת הגמרא, שיעור תורה זה כמו רופא. אדם שבא לרופא לא בא אליו, לא בא אליו בריא, הוא בא אליו חולה. ומה הוא מצפה מהרופא? שיעשה לו מסאז'? זה לא ישתנה. שישים לו על עובר על פצע פתוח? זה לא יעזור. שייתן לו כדור טעים? זה לא ירפא. אם באתם לשיעור תורה, באתם להתרפות. כי זה מקום הרפואה הכי גדול לנפש. שכל בעיות הגוף, אומר רבי נחמן ברסלב בליקוטי מוהר"ן, שכל בעיות הגוף של האדם מתחילות מהנפש שלו. וזה המקום לנפש, בריאות הגוף, הנשמה, הכל. אז אם קיבלת פה זריקה כאב לך, זה ירפא אותך. אם נתתי לך דיו וזה שרף לך, זה ירפא את הפצע שלך. שיעור תורה לא אמור להיות על עוברה. גם לא סוכריה. הוא אמור להיות תרופה שקשה לבליעה. אבל שזה ייכנס לגוף, תשתי טיפה מים, יעבור לך הכל. שיעור תורה שהוא מתוק לי, אני יודע שהוא יאמר לי. אבל אם השיעור התורה יאמר לי, אני יודע שבסוף הוא ימתיק לי.